אני אגיד את זה פעם אחת ולתמיד, כדי שתפסיקו לזרות לי מלח על הפצעים. לזרות או לזרוע? לזרות בא מזרע, בהל לזרוע מזרע בעין. זרע וזרע נשמעים דומה, וגם משמעות דומה. שניהם קשורים לפיזור ומכאן הבלבול. זרע בעין קשור לזריעה באדמה, להטמנת הזרעים באדמה. זרע בה קשור לפיזור בעיקר של פסולת ובעיקר בעולם החקלאות. שם זרע הכוונה העיף את גרגירי התבואה והדגן ברוח כדי להפריד מהן את המוץ, הקסקסים העודפים את פרחי הדגן, כך שרק הגרעינים יישארו. בגלל הדמיון בין המילים ובגלל המשמעות הקרובה, כבר בתנ"ך מוצאים בלבול במשמעות. למשל, זרע מופיע גם במשמעות פיזור והגליה, מה שמאפיין את זרע בה דווקא. למשל, ואזרעם בעמים ובמרחקים יזכרוני. היינו מצפים פה לזרע בה ולא לזרע בעין. ומה אם זרע בה או זרע בעין מלח על הפצעים, לזרות או לזרוע? מקור הביטוי הזה בלשונות אירופה, ובימינו מקובל לומר זרע בה מלח על הפצעים, לזרות מלח על הפצעים. אבל אם מישהו מתעקש לומר זרע מלח על הפצעים או לזרוע מלח על הפצעים, אי אפשר לומר שזה שיבוש.